קלאסטרינג או אשכול הוא תהליך בניית הקבוצות עבור הדאטה סט שלנו, בהינתן קריטריון מסוים. בצורה זו נוכל לבנות תתי קבוצות מהדאטה שלנו, שנקראים קלאסטרים, שחולקים מאפיינים דומים ביניהם. מציאת התבניתיות החבויה בדאטה שלנו חשובה לחקר הנתונים שלנו על מנת לנתח אותם, אבל גם משתמשים בשיטות קלאסטרינג עבור מציאת אנומליות בדאטה וביצוע פרפרוססינג עבור משימות של למידה מפוקחת. כלומר שיטות אלה עוזרות לנו בין היתר לשפר את הפיצ'רים שאנחנו מזינים למודל שלנו, או להוריד את הממדיות של הדאטה שלנו. על ידי פעולה זו נוכל להפוך את המידע שלנו לפחות מורכב, להתמקד בפיצ'רים החשובים ביותר ולקבל תובנות טובות יותר. אלגוריתם K-means הוא אלגוריתם הישקול הפופולרי ביותר. מדובר על אלגוריתם פשוט ו-straightforward אבל מאוד אפקטיבי לביצוע קלאסטרינג. כעת ניתן ליישם את אלגוריתם K-Mint בצורה אינטראקטיבית במטלאב עם הקלאסטר דאטה לייב אדיטור טאסק. אפשר לעשות זאת בצורה ידנית על ידי בחירת מספר הקלאסטרים, או בצומה אוטומטית על ידי ציון קריטריונים שונים, ונוכל בהתאם לראות ויזואלית באופן אוטומטי את האשכולות שנוצרים. יש אפשרות גם לחשב בצורה אינטראקטיבית את מספר הקבוצות האופטימלי לביצוע קלאסטרינג, ולשנות פרמטרים שונים של שיטת תשקול זו, כמו למשל הדרך בה מחושב המרחק. אלגוריתם k זה רק אחד מהאלגוריתמים הרבים שאנחנו מציעים לבעיות קלאסטרינג, קיימים אלגוריתמים נוספים כמו GMM, היררכיה על קלאסטרינג, מפות צום ועוד. אם מעניין אתכם לשמוע עוד על האלגוריתמים השונים אתם מוזמנים לעיין בדוקומנטציה המפורטת של MATLAB ולראות איזה אלגוריתם מתאים לצרכים שלכם.